κανάς μέγαμα. Να αμάντι βράχει ρωτέι, μια μνήχ μαλχωτέι, ויצמח פורקני, ויקרב משכי. בחייכנו ויומכנו וחיינו כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קרים, ואמרו אמן. יברך וישתבח ויתפאר ויתפורם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי תקודשה ביחו לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה נאמירם בעלמה ואמרו אמן יש למה רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל בית ישראל.